סופר אומר שגם בחוץ לארץ, איפה שאי אפשר לכתוב אצלנו, אצלנו אפשר לכתוב בצ'קים גם כן בעברית, אבל בחוץ לארץ שאי אפשר לכתוב בעברית, אז זה עדיף לכתוב למשל ראשון בינואר ולא לכתוב ראשון בראשון, כי הראשון בשבילנו זה חודש ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם בחודשי השנה. ועוד משהו, אנשים שהולכים לכאלה שמתעסקים במזלות ומסתכלים באיזה חודש נולדת וזה, אז זה צריך לדעת שיהודי זה לא הולך לפי המזלות שלהם, המזלות הולך לפי חודש ניסן וכאלה. ועוד משהו קטן שכתוב, מי אומר זה, מי אומר החידה אני חושב, שיש דבר כזה שבדרך כלל בראש חודש אסור לצום, בכל החודש אפשר לצום, בחודש ניסן זה הפוך, ראש חודש מותר לצום, זה נקרא תמיד צדיקים, כי אז נפטרו נדב ואביהו, וכל החודש אסור לצום. אז הוא אומר ככה, החודש הזה, כל החודש, ראש חודשים זה כמו ראש חודש כל הזמן. ראשון הוא לכם, ראש חודש עכשיו, לחודשי השנה זה כמו כל החודש כל הזמן. השם יעזור, בניסן יגאלו, בניסן עתידין יגאל, בקרוב ממש. אמר בן אדם, אמר בן אדם.